בימינו, הרבה יש ששואלים, הרי אנחנו ברוך השם בארץ ישראל, ארץ ישראל נבנתה, יש בתי כנסת, יש ישיבות, על מה אנחנו מתאבלים? רבותיי, הצרה הגדולה שאנחנו לא יודעים מה הפסדנו. כשהיה בית המקדש קיים, הגמרא אומרת על הפסוק, לכבש אחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין הערביים. קורבן תמיד של שחר היה מכפר על כל העבירות שאדם עשה כל הלילה. קורבן תמיד של בין הערביים של מנחה היה מכפר על העבירות שאדם עשה משך כל היום. אז ראינו, ועכשיו, ולא רק זה, שהיה בית המקדש קיים, היה חילה, תודה רבה. רק שלא יהיה לדע סדר, כן, הפק הזה. אז, קיצור הדברים, הגמרא אומרת שבחודש הזה צריכים לדעת ולהתבונן, לא העיקר זה האבן, לשם אבן, אלא העיקר להתבונן מה קרה פה. האמת שבגמרא כבר הקדימו מה שקוראים בהפטרה שביום תשעה באב. על מה עבדה הארץ נצאתה מבלי יושב. ויאמר אדוני, על עוזבם את תורתי. מה אומרת שאלה זו שאלו לנביאים ולא ישיבו. שאלו את התורה ולא ענתה. עד ששאלו את הקדוש ברוך הוא. מה קרה שארץ ישראל עבדה מאיתנו? בגלינו יצאנו לגולה. אז עדיין לא עניתי על השאלה. הרי יש לנו היום ישיבות, נכון? אבל תראו, בעוונות הרבים, לא באתי לקטרג חס ושלום, אבל נעשה באופן מספר, נראה שרוב עם ישראל לא מכיר את הקדוש ברוך הוא. מי היה מאמין שרגע למצב כזה, שלא אומרים שמה ישראל בבוקר, לא מניחים תפילין, לא יודעים מה זה מעלת השבת, לא נזהרים באכילת כשר, ועוד ועוד ועוד, השם מרחם עלינו, ואנחנו הולכים ומדרדרים מיום ליום, משנה לשנה, מדרדרים הרבה יותר. כל זה תוצאה של החורבן ופיזור עם הקודש, מעיר הקודש ירושלים. רוב עם ישראל לא נמצא בארץ ישראל, נמצא בחוץ לארץ. ורבים וטובים, זקנים גולים, סובלים תחת עול ממשלת האומות, וכל אחד עוסק בפרנסתו, אבל לא יודעים מה התכלית שבאנו כאן לעולם הזה, ומי אנחנו, עד כדי כך ששואלים היום מי הוא יהודי, לא יודעים מה זה יהודי. למה זה? זה בגלל שיש הסתר פנים. אז למה יש הסתר פנים? על מה זה קרה? צריך לעשות חשבון נפש. על זה הגמרא אומרת שהפסוק בירמיה שואל את השאלה הזאת. על מה עבדה הארץ? ויאמר אדוני, על עוזבם את תורתי. על זה שלא היה להם, לא ברכו בתורה, אומרת הגמרא, תחילה בסוף. לא אמר שלא למדו תורה, לא אמר על שלא עסקו בתורה, אלא עוזבם את תורתי. מה זה? זאת אומרת, לא ידעו את ערך התורה ולא שמעו בכל הנביאים. אז אם תאמר, הם חטאו, אנחנו לא אומרים בסליחות, אבותינו חטאו ואינם, ואנחנו אבותיהם סבלנו, כך אומרים גם בתיקון חצות, אלא הצרה שאנחנו הולכים בדרכי אבותינו. כך כותב הרמב״ם. הרמב״ם אומר, למה אנחנו צמים בימים האלה?
מה המטרה של התעניות? אומר הרמב"ם מפני שאבותינו עשו מעשים רעים ולכן נענשו וקרה מה שקרה, ואנחנו הולכים באותם דרכים שהם היו נוהגים. עד שלא נעזוב את אותו דרך המקולקלת שהייתה ולא נשוב בתשובה, לא יהיה גאולה. אז מה, אנחנו נשב? הגמרא בסנהדרין שואלת, מאחר שאנחנו מחכים והוא מחכה, איפה ראינו שהוא מחכה? כתוב פסוק, לכן יחכה אדוני לחננכם ולכן ירום לרחמכם. שני קטעים יש פה בפסוק. יחכה ומחכה, מתי יחון אותנו ויוציא אותנו מהגלות. ולכן ירום לרחמכם, מראה אומרת שמי שבגלות הזאת אומר דברי החיזוק, מי שבגלות הזאת מספר בשבח עם ישראל שהם באים לבתי כנסיות ובתי מדרשות, מגדלים את הילדים שלהם לתורה ואוהבים את התורה ומקיימים את המצוות, הקדוש ברוך הוא ירים אותו. לכן ירום לרחמכם, ומי שמרחם עליכם, מי שאוהב אתכם, הקדוש ברוך הוא מגדל אותו. אבל על מה עבדה הארץ? על עוזבם את תורתי. זה בית ראשון. בית ראשון אומר את הגמרא, היה אומנם עוונות, היה שם הגמרא אומרת, היה שפיכות דמים, כמו שהנביא ירמיה צועק, רצוח ונאוף וגנוב, היה ביניהם הרבה עבירות, אבל לא נחתם גזר דינם אלא על התורה. ברגע שעזבו את התורה, אז קרה מה שקרה. ועל זה אומרת הגמרא, אמר הקדוש ברוך הוא, הלוואי אותי עזבו, אבל תורתי שמרו. גם אם עזבו אותי, אומר הקדוש ברוך הוא, חיללו שבת ולא שמרו מצוות ורצחו וגנבו, אבל היו ממשיכים ללמוד תורה. למה? אור שבא מחזיר אותם למותם. אדם רואה את התורה, את המעלה של התורה, משתוקק, חוזר בתשובה, שב לאבינו שבשמיים. אבל כאשר בעוונות הרבים אין לו תורה, איך ישוב? אנחנו איך אומרים, השיבנו אבינו לתורתך. על ידי מה אנחנו נשוב? על ידי התורה, שבלי תורה איך אפשר לשוב בתשובה? לכן אדם ששב בתשובה, דבר ראשון צריך לעשות, לקבוע עיתים לתורה, שיש שיעורי תורה קבועים כל יום. זה בבית ראשון. שהתורה שואלת, בית שני, מפני מה חרם? הרי היה שם תלמידי חכמים, היו גדולי עולם. רבי נחמן בן זכאי היה אז, רבי אליעזר הגדול, רבי עקיבא, כל התנאים, גדולי התנאים, מפני מה חרם? אומרת הגמרא על שנאת חינם, שהיו מלשינים אחד לשני, הרי אז תקנו את ברכת למינים ולמלשינים, כי במקום אנשי כנסת הגדולה תקנו לנו 18 ברכות בעמידה. באו חכמי ישראל, והיה שם שמואל הקטן, מי זה שמואל הקטן? היה מקטין את עצמו, היה ענוותן. הוא תיקל את הברכה הזאת של הבינים ולמלשינים. אז למה? כי היה ביניהם דיפטוריה, היה לשון הרע, היה שנאה. מאיפה למדנו? כבר אומרת, תראה, בזמן אחאב, שהיה מלך ישראל והיה עובד עבודה זרה, היו יוצאים למלחמה ומנצחים. והנה בזמן דוד המלך, שהיה להם תורה והיו שם אנשים גדולים וסנהדרין וכל החכמים, היו יוצאים למלחמה והיה שם הרבה אבדות. למה? מה אומר שהיה ביניהם דיפטוריה, היו מלשינים. ואיפה ראינו שאצל בזמן אחאב לא היה? מה מספרת? הרי כתוב אצל אליהו הנביא, איזבל הייתה מרשעת גדולה,
מה עשתה איזבל? הלכה והרגה את כל נביאי השם, והשאירה את נביאי הבעל, נביאי השקר. שמונה מאות ארבעים נביאי הבעל עם נביאי האלילים, נביאי השקר, השאירה אותם, ואת כל חכמי ישראל, כל הנביאים הרגה. לראיה שאליהו הנביא צועק, הן אני נותרתי לבדי. הוא היה עומד וצועק, ועמד בראש הר הכרמל, והיה אומר להם, לכו תגידו לאחאב שאני פה, שיבוא, ואף אחד לא הולך להרשים, אף אחד לא הולך להסגיר אותו. ואלוה תשבי, איפה הוא היה? איפה שהיום נמצא אזור עפולה, שם היה גר אליהו הנביא. אז הוא ענה לראש הכרמל, מקום גבוה, וצעק שם, ואף אחד לא הולך לגלות, אף אחד לא בא להרשין עליו. לכן, אפילו שהיו עובדים אלילים, היו מנצחים במלחמה. זה מראה, כשיש אחדות ואהבה ואחווה בינינו, אז הקדוש ברוך הוא שומר עלינו. כמו שהמדרש אומר, המדרש אומר על מעשה שהיה אחד, שהיה אהוב, היו שני אהובים, חברים טובים היו. ביום אחד, אחד מהם, היה, כל אחד היה גר בעיר אחרת. והיה זה היה גר בעיר אחרת, מסכן, ירד מנכסיו. השקיע במקומות לא טובים, והפסיד את הכסף שלו. אמר לו אשתו, יש לך חבר טוב, עשיר גדול, נמצא בעיר הבירה, תיסע אליו, אולי הוא יעזור לך, הוא ייתן לך עיצה, או ייתן לך איזה דרך, אפילו הלוואה, נסע לשם. נסע לשם, אבל הוא לא ידע שבין המדינה שהוא היה גר למדינה שחברו גר, יש מלחמה. והיו מרגלים שעוברים ממדינה למדינה, שהיו באים לגלות סודות של המדינה הזאת אצל המדינה השנייה. אז הוא הלך, נכנס לעיר, היה כבר לילה. אמר, מה אני אלך לחפש אותו עכשיו בלילה? מצא איזה גינה שם בקצה העיר, ספסל, שכה שמה ונרדם. והנה השומרים של העיר היו מסתובבים כדי לגלות האם יש איזה מישהו מרגל או איזה מישהו בא מבחוץ. נראים אותו, אומר לו, מה לך נרדם? מי זה אתה? קום. הוא בתמימות, אמר להם, איזה עיר הוא? אמרו, או, זה אויב שלנו, וכדי שתחו אותו לרגל. הביאו אותו למשפט, הביאו אותו למלך, אמר, צריך להרוג אותו. אמר, לא, אבל אני באתי בשביל החבר שלי. מי זה חבר שלך? אז הביאו את החבר שלו. אמרו לו, זה חבר שלך? אמר, כן. אז אמר להם, בבקשה מכם, תשחררו אותו. אמרו לו, לא. זה נתין זר, נכנס שלא ברשות למדינה, אחת דתו להמית. אמר, טוב, תנו לו לצאת למדינה שלו, שאלך ייפרד מאשתו, מהמשפחה, לכתוב צבאה. אמרו לו, מה, אבל צריך ערבות. אמר, אני הערב שלו. מה אתה הערב שלו? אמר, אני אכנס למקומו לכלא, והוא יחזור. מתי שתקציבו לו, הקציבו לו עוד חודש ימים, שהוא יבוא, ואם לא, יתלו את זה במקומו. הלך זה נסע לעירו, וסיפר לאשתו את רוע מזלו, הוא הלך להציל את עצמו, ותראה מה, איזה בור הוא נפל. אז הם, משפחתו אמרו לו, תישאר פה איתנו, אנחנו לא מסכימים וכו'. בסוף הגיע השבוע האחרון, יצא בעל כוחם שלא בטובתם, ברח משם, ויצא לדרך. יצא לדרך, בדרך התעכב. עד שהגיע, הגיע היום האחרון שהוא צריך לחזור. הגיע היום האחרון, בא, ראה שכולם חיכו לו שהוא לא בא, הוציאו את החבר שלו, אמרו, יוציאו אותו להורג. עד ששמו את החבר שלו, העלו אותו לגרדום, הנה הגיע זה במהירות. צריך לצעוק. אני, הנה הגעתי, אני הגעתי. אומר לו החבר שלו, לא. אני כבר, הוא כבר במקומו. צריכו להריב שניהם על הבמה של הגרדום,
מי ימות במקום מי. כל אחד רוצה למסור את עצמו. המלך היה יושב ומחכה, ורואה מהחלון שלו שיש שם התעכבים שם. שאל מה קרה? אמרו, תשמע, ראינו דבר שלא היה מעולם. תמיד אנחנו יודעים שבן אדם מחפש להציל את עצמו, ולא אכפת לו מהאחרים. פה אנחנו רואים שני אהובים כאלה, שכל אחד מוכן למות במקום השני. זה אומר, אני הייתי, זה אומר, אתה איחרת, זה אומר, אני הגעתי בזמן. ויש ביניהם מריבה. באמצע המלך, הלך לראות, התחילו לבקש מהמלך, כל אחד מתחנן, שהוא ימות במקום חברו, מוכן למות בשביל חברו. אמר להם המלך, רגע, עצר, אמר לתליין, תעצור. קרא אותם, ישב איתם, אמר להם, תגידו, מה? אמרו לו, אנחנו חברים, אהובים. אמר, כל כך אהובים שאתם מוכנים, כל אחד למות בשביל השני, אמרו לו, כן. אמר להם, אני מבקש בקשה אחת. אני אחון אתכם בתנאי אחד. תיקחו אותי אהוב שלישי שלכם. אמרו לו, בסדר, אנחנו מסכימים. אז חנן אותם. אומר המדרש, כך עם ישראל, אם אנחנו אוהבים זה את זה, ויש הקרבה של כל אחד בשביל השני, וכל אחד אכפת לו מהשני, אומר הקדוש ברוך הוא, ואהבת לרעך כמוך, אני אדוני. גם אני רוצה להיות איתכם באהבה. לכן, אומר הגאון חידה, אהבה כמה יוצא? גימטריה שלה פעמיים ה', ב' ואלף, 13. פעמיים אהבה, אני אוהב אותך ואתה אוהב אותי, נהיה ביחד 26, לשם השם. כך הביא בשם רבנו ארי, שאמר שכשיש אהבה בין אדם לחברו, לכן הזהיר רבנו ארי מאוד, שבבוקר כשאדם בא להתפלל, לפני שיתפלל, אבל יחשוב רגע, לא יבוא ויגיד את זה ככה כלאחר יד, אלא יאמר את זה בכוונה. הריני מקבל על עצמי מצוות עושה מן התורה של ואהבת לרעך כמוך, והריני אוהב כל אחד ואחד מישראל כנפשי ומאודי. ואז הוא מתפלל, התפילה עולה למעלה. התפילה עושה רושם. לכן תראו כל סדר התפילה, לשון רבים. אתה חונן לאדם דעת, וחונן ומיתך חוכמה בינה ודעת. הוא לא בקש על עצמו. השיבנו אבינו לתורתך, סלח לנו אבינו כחתן, ראה נא בעוניינו, רפאנו אדוני ונרפא, ברכנו אדוני לא לכל מעשה ידינו. הכל בלשון רבים. אני לא מבקש על עצמי, מבקש על אחרים. שמבקש על אחרים, אז מצליח. זה המוסר שאנחנו צריכים ללמוד מהימים האלה. רבותיי, אלה ימים קשים, באמת שבעת, תשעת הימים בעיקר. ימים שאנחנו צריכים להיזהר בהם. לא ימים, אני יודע שיש בהרבה מקומות שאלות מגיעות. חופשה, יוצאים לחופשה ונוסעים לנופש, זה לא ימים של נופש. תראה, אלה ימים קשים מאוד, אתה רואה איזה אסונות יש מסביב. כל יום אנחנו שומעים על איזה מקרה נורא. תראה בשבת איזה תאונות דרכים היו. תינוק בן שנה, איפה שמענו דבר כזה שהלך לעולמו? זה ודאי הלך קורבן ציבור לעורר אותנו. וכל המקרים הרעים האלה, כמה צריך להיזהר. גם בגמרא אמרו שבכל הימים שבין 17 לתמוז לתשעה באב לא ילך אדם בדרך יחידי ולא ילך בין חמה לצל מפני שקטב מררי מסתובב שם ויכול להזיק את האדם במינן. גם אם אנחנו לא רואים אותו, יש מזיקים במינן. אמנם אנחנו פה בארץ ישראל שיש לנו השגחה מיוחדת מהקדוש ברוך הוא, אבל תראו איזה אסונות יש בעולם. תראו ביפן מה קרה השבוע. אמר לי אחד, ראה סרטון שם שמו. היה שם גשמים עזים, עד שירד בוץ והחריב עיר שלמה, סחף את כל הבתים
והטביע אותם חיים. אנשים יושבים שם במים. כל הבניינים, כולם טבעו במים. אז כל מיני דברים נוראים, כל קורה בין המצרים. כל זה לעורר אותנו, רבותיי, להתקרב לאוויר שבשמיים, כי הוא אוהב אותנו. והוא חס ושלום, כל מה שעושה, בצדק ומשפט, בהסד ובחמים, הכל לטובתנו. אבל אנחנו צריכים לדעת להיכנע לכבודו, להתברך שמו, להתקבל הכל באהבה, ולהיות יותר חזקים בימים האלה. ועל זה אמרו, רמז, הנה מה טוב ומה נעים. שבת אחים גם יחד. אמרו המילה יחד רומזת לימים האלה. שכן ידוע, בימים האלה שבין המצרים, כמה הם 22 יום. נכון שכתוב 21 יום, כמו השקט, מה היה? בגמרא כתוב, צדקה עשה הקדוש ברוך הוא עם ישראל, שהקדים שנתיים לבנו שנתם. עומד משה רבנו בשנה ה-40 לצאתה מארץ מצרים, ואומר, כי תוליד בנים ובני בנים בנו שנתם בארץ. אחרי זה ברמינן, לא רוצה להמשיך את הפסוקים, קוראים את זה ביום תשעה באב, בפרשת ויתחנן. אז שמה, אמר להם, תספרו 100 יום, מבטריה ונושנתם, יוצא 852 שנה, אז יקרה מה שיקרה. וכך היה. אבל, מה אומרת, אתה רואה את חשבון, הרי בית הפקנה שבנה שלמה, בנה אותו, כתוב בפסוק, במלאכים, 450 שנה מהחורבן, מיציאת מצרים, 450. בבית המקדש גם הקיים היה בית ראשון, 410. ביחד יוצא 860. ושם ונושתם, ושם תש"ן 700. פעמיים נון 800. אחר כך יש לך שם עוד מן, זה 40, ופעמיים ו' 52. ה-852. הנה, 850 רק. הרי אמרנו בית ראשון, עבר 450. וכאן היה 410, ביחד זה 400, זה חוסר שנתיים. אלא, אם היה עושה את זה עוד שנתיים מהכה, היה מתקיים המשך הפסוק. כאבוד יובדון מהר. אז אני האמת חקרתי, למה שנתיים דווקא? שנתיים הקדים, אז יש מדרש אחר שאומר, בגלל שאמר אבוד יובדון, אני לא רוצה לומר לשון נוכח, אבוד יובדון, אז שנה ועוד שנה. הקדים הקדוש ברוך הוא שנתיים, שאנחנו לא נובד. אז גם כשהביא חורבן, הביא אותו ברחמים. ואז, מיד, ואחרי זה קרה הגלות, אבל עד עכשיו בעוונות הרבים. הנה, יש לנו יהודים רפורמים, יש לנו כל מיני קהילות, ממה זה בא? מסכנים, הם אנשים טועים. הם, בגלל שאין לנו משיח, אין לנו בית מקדש. כשהיה בית המקדש, המדרש אומר, כל מי שהיה חולה, מי שהיה בלחץ, בצרות, בדאגות, היה נכנס לבית המקדש, כל הצרות היו הולכות, אתה שומע אותי? הוא. היה בית המקדש גורם שמחה לכל אחד. כל מי שהיה נכנס לשם עצב, היה יוצא שמח. היה נכנס עם חולי, היה יוצא בלי מחלות. היום אנשים מסכנים, הולכים לרופאים, בדיקות, על בדיקות ולא מוצאים כלום. בזמן בית המקדש, מי הלך לרופאים? אף אחד לא הלך לרופאים. היה הקדוש ברוך הוא רופא חינם. אז היו הולכים לבית המקדש. מה אומרת? היו מקריבים לחם הפנים, היה ברכה בלחם שעושים בבית. היו נסכים יין על המזבח, היה ברכה ביין שאדם יש לו בבית. כל דבר כנגדו בבית המקדש
היה מברך את שאר הדברים. היינו נכנסים את המקדש, רואים את הכהן הגדול עם הבגדים, הראייה הייתה מחפרת. שאנחנו אומרים ביום הכיפורים, חול שאין היה מחפר על הדינים, מצנפת על הגאווה, גבות הלב. היה אחר כך הציץ על הזות פנים, וכן הלאה, אפוד על עבודה זרה, כותונת על גילוי העריות, וכן על זה הדרך, כותונת על שפיכות דמים, מכנסיים על גילוי העריות, וכן על זה הדרך. כל בגד של הכהן, הייתנו רואים אותם, זה היה גם מחפר, גם נותן מכוח לעמוד נגד יצר הרע. ככה היה. בעוונות הרבים כל זה חסרנו. עכשיו אנחנו צריכים לעצמנו להתאמץ, לשמור את התורה כמה, זה לא קל, זה עבודה, אבל מצליחים, אם אדם מתגבר, מצליח. לכן צריך להתחזק בימים האלה יותר. גם, תדעו שיש הרבה חולשה, הרבה אנשים, כמו שאמרתי, הרבה קבעו לשבוע הבא טיולים וכל מיני נופש. בעיה חמורה מאוד. מבחינה הלכתית, לצאת את הים בחודש אב, סוג. אמנם יש ויכוח בין הפוסקים, האם בחודש אב, עד מתי האבל, נגמר בתשעה באב, או זה ממשיך. יש פוסקים שכותבים כל החודש, ושומרים לא, שומרים חצי חודש. הזוהר הקדוש ברשת יתרו כותב, שתמוז זה אב, לקח אותם עשיו הרשע, רחיקו ביניהם את החודשים. ניסן אייר לקח יעקב אבינו. לכן בניסן ישנו פסח, באייר פסח שני. סיוון נשאר תאומים. מי אלה תאומים? יעקב ועשיו. אם אנחנו עוסקים בתורה בסיוון, בשבועות לומדים תורה, אז זה חודש שלנו, אנחנו מצליחים. חס ושלום, מי שלא לומד תורה, מצב שלא לא טוב. נשאר לחסב, תמוז ואב. והזוהר בפירוש פרשת יתרו כותב, עד יום תשעה באב. בין לא יותר. אז ביום תשעה באב, עד יום תשעה באב, זה יום מר ונמהר. זה יום שבו נחרב את המקדש. צריך האדם לשמור את עצמו. אז רבנו ארי אומר, מי ששמח בימים האלה, בתשעת הימים, מיום שני, אנחנו מקווים מיום ראשון שבעזרת השם תפך עלינו לטובה ולברכה. פתאום יבוא הגואל, אי אפשר לדעת. ומי מי ששומר את כל דיני האבלות כמו שצריך, זה לא יוכל לו השטן כל השנה כולה. אבל מי שאוכל ושותה ומטייל במינן הוא מחזק את היצר הרע, מחזק את הבעל דבר. לכן כמה שאנחנו נשמור את ההלכות ואת הכללים של הימים האלה, אדם לא ילך את הילד, לא יאכל בשר, וכן זה הדרך לדברים שאפשר להסתדר איתם, חוץ מחולה, או בנשים חלשות, או מי שמנקת, או מעוברת, מתירים לה. אבל אדם שהוא בריא, לא יאכל בשר, יאכל דברים אחרים, בעשר היום מה לאכול. ואז ששומר את עצמו, השטן לא יכול עליו, לא יכול להתגבר עליו. זה אמר, יבני מתו ומנעים שבת אחים גם יחד. הם 22 יום. למה 22? הרי זה שלושה שבועות. אבל אם אתה סופר 17 בתמוז וגם את תשעה באב, זה יוצא בדיוק 22. זה כנגד גם לכפר עוון מכירת יוסף. יוסף הצדיק, שהיה ביניהם, בין האחים דיקטוריה, לשון הרע, ויבא יוסף דיבתם רעה אל אביהם, אז אכן נעדר 22 שנה יעקב אבינו היה בצער. לכפר על זה, שם את ה-22 יום האלה. כל שנה 22 יום. עכשיו שחזרנו יחד, הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד, יחד יוצא 22. אבל אם נסתכל, יות חטא זה חי, זה לבד, ודלת זה ארבע. למה זה ככה? אז אומרים המפרשים, ארבע ימים בתוך ה-22 אין אבל.
מן ארבע ימים, שלוש שבתות ששנו באמצע, ויום ראש חודש. השנה אומנם זה אותו יום ראש חודש, גם שבת, אבל נחשב כיומיים. לכן צריך השבת הזאת לענק את השבת יותר. זה גם יחד. ונשאר ימי החול, חג, זה ראשי תיבות ימי חול, יות חיית זה דלית. אבל צריך לעבוד באהבה, בשמחה, לקרב אנשים רחוקים, לחבב כל יהודי ויהודי, להעריך, כותב רבנו בחי, רבנו בחי אומר, תמיד חיבדתי כל יהודי ויהודי. אמרו לו איך, הרי יש ילד, יש זקן. אמר להם כך, אם אני רואה ילד, אני מכבד אותו, אני אומר, זה לא הספיק לעשות הרבה עוונות, אין לו הרבה עוונות, אני מעט עוונות, אני הרבה יותר ממנו. ואם אני רואה זקן, אני מכבד אותו, אני אומר, זה כמה מצוות עשה, כמה ימי כיפור צם, כמה שבתות שמר, כמה תורה למד, כמה מצוות קיים. אז זה יותר ממני, כך שאני מקטין את עצמי בעיני כולם. זה דבר רבנו בחייה הראשון. שאדם ידע כמה צריך להסתכל על חברות תמיד באהבה ובאחווה, על ידי אהבה ואחווה, אנחנו נבנה את בית המקדש, שזה כולו בנוי מהדבקות שיש בינינו, שיש בינינו אהבה ואחווה ושלום ורעות, ולכן צריך בימים האלה מאוד להיזהר, לא לריב בבית, לא לריב עם חברים, לא ל... יש בגמרא בירושלמי מעשה נורא, רבי אבהו, היה גר בקיסריה, והיה מקורב למלכות. יום אחד רבי אבהו היה הולך בדרך בימים האלה בין המצרים, ראה יהודי אחד שהתכעס על חברו, הרים את המקל, מקל מעץ, ורץ אחרי חברו. אבל רבי אבהו ראה מה שהוא לא ראה. הוא ראה את המלאך ההוא המזיק, הולך אחריו עם מוט של ברזל. רץ אחרי היהודי הזה, ואמר לו, למה אתה הורג את חברך? אמר, מה אני הורג? אני יש לי מכה, רק אני אתן לו רק מכה. הוא הרגיז אותי, אני רוצה, חטפתי איזה משהו. אמר לו, לא, אם אתה מכה אותו, הוא הורג אותו, אתה הורג אותו. ואיך אני ארוג, אם מכה עץ? אמר לו, אתה לא רואה מה שיש אחריך. יש מלאך מזיק שהוא הולך ללמוד ברזל, ורגע שהוא יריד עליו את המכה העץ, אז המות ברזל ייפול עליו, ואז חס ושלום יקרה לו משהו. הדבר הביאה את זה שאדם ילמד, ורבי יוחנן, הדבר המשיכה שם ואומרת, מסרת תענית בירושלמי, רבי יוחנן היה מסתובב בכל התלמודי תורה בצפון, היה נשיא של ישראל, והיה הולך אחרי החורבן, והיה אוסף מכל התלמודי תורה את המקלות, היה המורה, היה להם מכה, אבל לא היה מכה, היו תולים את זה על הקיר. אם יש איזה תלמיד מפריע, הוא גוער בו, עושה לו, ולהסתכל על התלמיד, רק רואה את המכה, נהיה היצר רע בורח, לא צריך להכות, מספיק. צריך ברמיזה, ודאי לחכימה ברמיזה, נגיד. אז רבי יוחנן אוסף את כל המקלות, שמהמורה חסיד חס וחלילה יצא מכליו וירקה את התלמיד, ולכן כתוב בשולחן ערוך, לא ירקו התלמידים באותם ימים. אז עד כדי כך, כל שכן ללכת למקומות מסוכנים, שכן הולכים בשפת הים, הולכים לכל מיני, או נוסעים כמו חסרי אחריות, תראה, זה יכול לגרום מה שבימים אחרים לא קורה, חס ושלום יכול לקרות. צריך להיזהר. ונשמעתם מאוד לנשותיכם. לכן צריך מאוד הימים האלה להיות חזקים ואיתנים ועובדי השם כמו שצריך לשמור האדם שלא יבוא לידי חס ושלום, לא לבוא לידי חטא, לא לידי עוון, לא לידי מכשול, שלא יצא תקלה מתחת ידו של אדם. לכן צריך האדם להתחזק יותר ויותר בתורה ובמצוות. וכל הדברים שהיה אז בזמן החורבן, לשים אותם נגד עינינו. לכן הגמרא שואלת, מה היה הסיבה בחורבן בבית ראשון? לא למדו מספיק תורה. אז צריך ללמוד תורה יותר,
בפרט אנחנו אלה שעומדים בכוללים לבוא בזמן, לא לחפש שתייה ואוכל, עוגות וכל מיני דברים, או שיחות בטלות, להיזהר מאוד, בפרט בימים האלה. ללמוד תורה היה עליו השלום, הגאון רבי יהודה צדקה, ראש הישיבה עליו השלום. היה בישיבה, היה מנהג, היה ממונה יהודי אחד צדיק היה, הוא היה מכין תה לכל התלמידים שהיו באים, כל אחד, החורף, קיץ, רוצים לשתות קצת, והולכים להם, שלא יתבטלו, ילכו בעצמם להכין, היה מביא להם תה. אז היו כאלה מסכנים, הגיעו, אז כנראה שהתפללו מאוחר, או שהיה להם קשה בבית, אז אפילו לא הספיקו לאכול ארוחת בוקר, טעמו משהו והגיעו. אז הגיעו, היה רץ, הבן אדם הולך, לוקח כוס תה, ובא ללמוד, שם את זה על השולחן, אמר לו, היה אומר לנו, רבי יהודה צדקה, תדע, אם איך שאתה בא ללמוד, אתה שם לפניך כוס תה, והעולם הבא גם ככה יהיה. מה? אומר, תבוא לגן העדן, ישימו לך, לכולם ישימו שולחנות ערוכים, מלאים כל טוב, אתה ישימו לך שולחן מלא כוסות תה. אומר למה? אומר למה שאתה, הדבר הראשון שאתה עושה, אתה בא עם כוס תה. אתה תשב איזה חצי שעה, תלמד תורה, אחר כך, גם מורבי עליו השלום, היה לו איזה אחראי שהיה מחלק תה בשיעור, בלילה, היו יושבים בלילה ללמוד. היו לומדים אצלו בשיעור משמונה וחצי, שתי לילות בשבוע, עד חצות לילה, עם תיקון חצות, עם כל הסדר. אז אמר להם, אנחנו בבית הכנסת, איך נשתה פה בבית הכנסת? מתי יהיה מותר לשתות? אם ישבת חצי שעה, למדת, אחרי חצי שעה, תשתה כוס תה. היה לנו יהודי אחד, עליו השלום, היה מסתכל על כל מי שבא, מסתכל על השעון. חצי שעה בדיוק על השעון, אז העיראקי, העיראקי. שהיו עוברים היקש של המזרח התיכון. היה מביא לו כוס תה, ויש אחד רוצה קפה, מביא לו קפה. בלי לדבר שום מילה. ואוי ואבוי אם היה לפני חצי שעה היה אז. למה? שלא ייראה שהאדם בא בשביל לאכול ולשתות. בא לבית הכנסת, באתי ללמוד תורה. אבל כיוון שהגוף עייף, צריך איזה סעד, איזה מנוחה מעט, בים מנוחה כתוב את הארץ כנעימה. אז נותנים לו איזה משהו, סיוע. אבל לא בשביל זה. גם אמר לנו עליו השלום, כתוב, שאנחנו מודה אני לפניך, אדוני אלוהי ואלוהי אבותיי, ששמת חלקי מיושבי בית המדרש, ולא שמת חלקי מיושבי קרנות, שאני רץ והם רצים. אני רץ ומקבל שכר, הם רצים ואינם מקבלים שכר. מה פירוש? אני משקיעים והם משקיעים. אני משקיעים מקבל שכר, מה העניין? מה פירוש? אני רץ מקבל שכר. על רץ אתה מקבל שכר, ואינו רץ, והוא רץ ולא מקבל שכר, הוא הולך לעבודה. אלא הוא אומר, וכך. אם יבוא אדם נגיד, צריך להגיע למפעל, המפעל אומר לו, תשמע, אתה צריך להופיע במפעל, לא מעניין אותי. כל בוקר, בשמונה, בדיוק, 8:00, אתה צריך להיות נוכח. יש כרטיס, אתה מחתים אותו ואתה מגיע. היום יש כבר טביעת אצבעות, סביב, על ה... עושה לו חמסה על ה... אז אומר לו, אומר זה, הגיע, החליט יום אחד להשכיב. הגיע בשבע בבוקר. בא בסוף החודש, מקבל את התלוש, אומר, סליחה, אני הייתי כל... איפה תוספת? מה תוספת? אני חיכיתי בחוץ שעה לפני פתיחת המפעל. חיכיתי בחוץ, שלם לי על זה. מי אמר לך לבוא מוקדם? תבוא בזמן, אתה שפותחת המפעל. אבל בבית המדרש, בית הכנסת זה לא כך. ואם אדם טעה, או נגיד, הקדים בבית המדרש, הקדים והשקים, בא נגיד שעה לפני הזמן. חיכה עד שהרב בא, שכולם באו ולמד, הוא מקבל שכר על אותה שעה שהוא הקדים.
זה לא כמו בעולם הזה. זה אני רץ, הוא מקבל שכר. או נגיד, הוא הולך לבית המדרש. לא אמר רבי זרה בגמרא במסכת שבת, תחילה שהייתי רואה חכמים רצים לבית המדרש ביום שבת, הייתי אומר, מחללים שבת, כיוון שראיתי שכתוב שיש מצווה שאדם ירוץ וילך בזריזות לבית הכנסת ולכל דבר מצווה, אז אמרתי שהם צודקים מה שהם עושים, ואיך צעיר עוד, אז היה דומה. אז אומר מפה תראה, אדם בא לבית המדרש, בא לפני הזמן, הרמק, עליו השלום, היה הפטירה שלו בשבת זו, רבנו משה קורדלירו, זכותו תגן עלינו, כותב, מה נקרא השכמה? אדם אומר, אני משכים לבית הכנסת. אומר, תשמע, אם קבעו נגיד תפילה בשעה 5 בבוקר, כולם מתייצבים ב-5, הוא בא ב-5:55, עוד דקה ל-5, זה לא נקרא. אומר, לפחות רבע שעה לפני תבוא לבית המדרש, או לבית הכנסת, תקדים, זה נקרא שהשכמת. וכך הוא אומר התפילה, אשרינו כשאנחנו משכימים ומעריבים בבתי כנסיות ובתי מדרשות. אז זה נקרא השכמה, שאדם מראה שאני אוהב את הקדוש ברוך הוא, אני אוהב את בית הכנסת, אני אוהב את בית המדרש. גמרא אומרת שאצל הרשעים בית הכנסת, בית המדרש, נחשב להם כבית האסורים. אומר, אוף, מתי כבר נגמור, מתי נלך הביתה, מתי נלך, יש לי על האש לאכול, יש לי שם מעשה, פיצות, יש לי ככה. אבל התלמיד חכם, זה הצדיק, אצלו זה כמו גן עדן, הוא מחכה הלוואי ולא ייגמר היום, לא ייגמר הלילה, בא להמשיך ללמוד, כי אין שקט, אין שלווה, כמו שאדם עוסק בתורה. יש זוהר מפורש, כותב, תדע שבדור האחרון יהיו צרות רבות ונוראות ולא ינצל מהן, תקשיבו טוב, רק מי שיהיה עוסק בתורה. היום לך תחפש את כל העשירים והגבירים והאנשים אשר עסקים, אף אחד מהם לא מאושר, אף אחד מהם לא שמח, אבל מי כן שמח? מי שעוסק בתורה. מי שלומד תורה ובהם יגיע יומם בלילה, לא מרגיש שום מחסור. אתה רואה את זה, היום רואים את זה בעין בעין. אתה רואה שאין שקט, אין שלווה, כמו מי שעוסק בתורה. לכן אשרי האדם, שהוא, איך אמר המאירי עליו השלום, על הפסוק, אשרי האדם שומע לי, לשקוט על דלתותיי יום יום, לשמור מזוזות את החי, בפסוק במשנה. מה הפירוש אומר? הוא אומר, תראה, אם נאמר, למשל, בא אדם שואל את הרב, הרב, אני רוצה להיות בקיא בכל ארבעת חלקי השולחן ערוך. כמה זמן אני צריך להקציב לזה? אז הוא אומר לו, 10 שנים. 10 שנים תלמד יום יום, ואתה תדע את כל השולחן ערוך, תהיה יהודי מושלם. הוא אומר, שלא יחשוב האדם שב5 שנים, הוא הספיק 50%. אתה עושה 10 שנים, נכון? אז בוא נעשה חלוקה. ב5 שנים זה 50%, ב7 שנים זה 70%, ב9 שנים 90, וב10 שנים זה 100. אומר לא. אתה כותב המאירי וזה משנה על הפסוק הזה. הוא אומר, תדע, ב5 שנים הראשונות אתה בקושי מספיק 10% מהלימוד. כי זה ההתחלה, עד שאתה מתרגל, עד שאתה מבין ויודע את המהלכים של השולחן ערוך, של המפרשים, של הקושיות, תירוצים, הפלפולים. אחרי זה הוא אומר, עד 9 שנים עדיין אתה לא הגעת אולי לחצי, אבל את המאה, או יותר נכון, את 50 האחרים, אתה עושה בשנה האחרונה. אז זה יוצא שבלימוד תורה, ככל שאדם ותיק יותר, ויושב יותר, ושוקד יותר, אז הוא מרוויח. תראה, החזון איש כתב, ששיעור תורה פחות משעתיים לא נקרא. למה? הוא אומר, תחשוב ותראה, ששעה ראשונה
זה רק חימום מנוע, כמו שאומרים. זה רק, הוא מתחיל, עוד לא נכנס ללימוד, גם אני באתי מהדרך. אז עד שאני נכנס לשיעור, ועד שאני מקבל את האווירה, ועד שיצר הרע מסתלק מפה, ועד שאני מקבל חשק ומתלהב, בשעה השנייה שמתחילה, אז אתה מתחיל ללמוד. אז לפחות תלמד שעה נוספת, אז זה שעתיים. לכן צריך לעבוד בעסק התורה. רבותיי, בימים האלה אנחנו רוצים לצאת מכל הצרות האלה, בפרט הממשלה, המרשעת הזאת, שרוצים לעקור את התורה. זה לא היה דבר כזה. אני אומר לכם, לא היה. גם לפני 50 ולא לפני 60 ו-70 שנה. לא העיזו לגוע בציפור נפשה של היהדות. לא בתורה הקדושה ולא בשבת קודש. לא היה אף פעם חוקים של לפתוח מרכולים בשבת או תחבורה ציבורית בשבת או להכניס גויים. היום בעבודות רבים, פעם מה שהיום מספרים לנו מה שקורה באמריקה, שיש שם רפורמים ויש שם כל מיני גיורים מזויפים, היום אנחנו רואים את זה פה. היום זה נמצא אצלנו. בעוונות הרבים כמעט, אני אומר לכם, בתוך עמי הנכי יושב, אין בית היום, אין משפחה שאין שם איזה גוי או גויה נכנסים לתוך המשפחה. והם באים לשאול מה לעשות בשבת. תראו איפה הגענו, לאיזה צרה צבורה. ואין איסור חמור בעולם כמו אדם שהולך עם גויה. יש הרבה היום נשים, אמהות, סבתות באות לשאול אותי, מה נעשה? הבן שלה הביא גויה והוא רוצה לעשות ברית מילה. איזה ברית, איזה מילה. אז היא בוכה על הנכד, אבל עד שאת בוכה על הנכד, תבכי על הבן. כל רגע שהוא חי עם הגויה הזאת, איזה צער הקדוש ברוך הוא. איזה איסורים היא תקבל שם באותו עולם שהביא הבן כזה. שם הצילן. כתרי הנביא צועק, בגדה יהודה. ונבלה נעשתה בישראל כי לקח בת אל נחר. אין דבר שגורם לאדם בגידה בקדוש ברוך הוא. בגידה בשם יתברך כמו מי שהולך עם גויה. והיום בעוונות הרבים התירו את זה. זה מה שפנחס בן אלעזר השיב את חמתי. אין דבר המעורר חמה. אומר הזוהר, למה כל כך לא ראינו דבר שכתוב עליו בתורה, השיב את חמתי, כמו בזמן שזמרי בן סלור הביא את כוזבי בצור. מה קרה פה? אומר הזוהר הקדוש, שבת ישראל יש לה נשמה חצובה מתחת כיסא הכבוד, גם אנחנו, גם האנשים. אז כשהוא נושא אישה יהודייה, אז הוא נדבק בשכינה הקדושה. כמו שכתוב בגמרא, איש ואישה שזכו, שכינה שורה ביניהם. אבל כשהוא עוזב אישה יהודיה והולך עם גויה, מתחבר עם הגויה, אז הוא בוגד בעמו ובנחלתו. כמו שהגמרא אומרת, קשורה עמו ככלב. תורת ראשית חוכמה כמה יעריך בזה על העונש ועל הפגם הנורא שעושה האדם שלוקח גויה, הוא אפילו הולך עם גויה. השם הצילנו. אין דבר חמור בעולם כמו זה. תראו, רבנו ארי כתב ספר בשם שער רוח הקודש. שם יש מלא תיקונים. מי שחטא בכיבוד אב ואם, מי שחטא בחלילה באשת איש, מי שחטא בחילול שבת וכדומה. שם הסדר. על גויה כתב כמעט אין תיקון. כמעט אין. הדומר אין. אסור לומר אין, כי הגמרא אומרת שאפילו כל מה שאומר לך בעל הבית עשה, חוץ מצא. אז הסבירו את זה חכמי המוסר, שאפילו הקדוש ברוך הוא אומר לך, אין לך תשובה, אל תשמע. אין אדם שנועלים בפניו דלתי התשובה. תמיד הקדוש ברוך הוא רחום וחנון, אנחנו אומרים, כי ימינך פשוטה לקבל שווים. אז הוא מקבל. אבל אצל גויה זה חמור יותר מהכל, כיוון שהוא בוגד בעם ישראל ונקרא מומר, חס ושלום.
דינם כדין מומר של אצילנו. לכן צריכים מאוד להיזהר, להתחזק בימים אלה, רבותיי, עוד ועוד. תחזק בתורה, תחזק בעבודת השם, תחזק בקדושה, בטהרה, באהבת ישראל, לאהוב כל אחד, ללמוד לאהוב כל אחד ואחד. ולא רק זה, רבותיי, גם אם שמעת על איזה יהודי שהוא בצער או נמצא במצוקה, תתפלל עליו. והמתפלל על חברו והוא צריך לאותו דבר, הוא נענה תחינה. שמואל הנביא, תראה היום, חס ושלום, יש מין שיגעון אצל כולם. הרבה הולכים אחרי הזרם. הולך לרב, מבקש ממנו שיברך אותו. והוא הולך, נגיד, בסדר, מי שלומד תורה, זה כתוב בגמרא. ילך אצל חכם, איש חכם יכפרנה. אבל הוא אומר לו, תיתן לו כסף, אם לא תן לו כסף, התפילה לא תקיים. מאיפה זה יצא? אני לא יודע. אנחנו ראינו חכמים בירושלים, גדולי עולם, מי מהם לא קיבלו אגורה בשביל להתפלל. תראה, שמואל הנביא, מה אומר? הגמרא אומרת שאם אדם לא מתפלל על חברו, נקרא חוטא. שאמר שמואל הנביא, גם אני, חלילה לי, מחדו להתפלל בעדכם, בעד חדתכם. זאת אומרת, וכאן למדו בגמרא, שאם אדם שומע על מישהו בישראל שהוא בצער, צריך להתפלל עליו, צריך לבקש עליו רחמים. על חולה, כמה כתבו לרותינו שצריך להשתתף בצערו? השכינה מעל רעשותה של חולה, צריך להתפלל עליו. לכן אנחנו צריכים, רבותיי, להתחזק ולאהוב איש את חברו. ולאהוב כל אדם מישראל, ואפילו שמענו על איזה יהודי בקצה העולם, שהוא נמצא במצוקה. וכל שכן אלה שרחוקים מדם, להתפלל עליהם שישובו בתשובה, שהשם יתברך ייטע בליבם אהבתו ויראתו. חוץ מאלה המסיתים והרשעים, אלה אין להם תקנה. המחתי, גדול המחתיאו יותר מההורגו. וכן, כל העושה חטאים על אחרים, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. ועוד מה כתוב? שמי שמחתיא את הרבים, אפילו יש בידו תשובה ומעשים טובים, הוא לא נכנס לגן עדן. למה? הגמרא אומרת שלא יהיו תלמידיו בגיהנם והוא בגן עדן. זה לא יכול להיות דבר כזה, אם הוא החטיא את הרבים. לכן מי שבעבר החטיא, עכשיו יתקן שיזכה את הרבים. אז אשריכם שיש לכם רבנים כאלה כמו הרב פה, שהוא מזכה את הרבים, מרבץ תורה. מרבה תורה בעם ישראל. בזכות זה, תדעו, שלא, אל תחשבו, יש לנו צדיקים, יש לנו צדיקים, יש לנו גדולי תורה. אבל תדעו שבגלל האנשים הקטנים, האנשים הפשוטים, בגלל אתם, האנשים, מורבי עליו השלום היה אומר תמיד, תדע, יהודי אחד, בעיר אחרת נדחת שווה מיליון יהודים במאה שערים בירושלים. למה? אומר לפני, יהודי שכתב בירושלים, מיום שפתח את העיניים, ראה יהודים שומרים מצוות, רואה שבת, רואה יום כיפור, רואה חגים, רואה פסח, מה שאתה רוצה, הכל כשרות, הכל מצוי. אבל יהודי שגר במקומות רחוקים או נדחים, ששם אין שומרי מצוות, והוא שומר מצוות, זה מעלתו עצומה. אמר לי מורי רבי יהודה צדקה עליו השלום, זכותו תגן עליהם, סליחה מהאגב שאני מעכב אתכם עוד כמה דקות. אמר לי שפעם הוא נסע, היה צריך, הוא היה נשלח מטעם הישיבה, היה מצב של הישיבה פורת יוסף קשה מאוד, וביקשו ממנו לנסוע בכמה מדינות, אז נסע לצרפת. עשה לצרפת, הגיע לעיר פריז, השם הצילם. אומרים, שמע השם הצילם. אני שמרתי אורחות פריז. זה היינו. אז הוא אומר, הוא הלך ביום, פלל, אחר כך הלך לאיזה נדיב, דיבר איתו, יצא משם מהמשרד, ראה איזה עיר. הוא אומר, אוי ואבוי, אמר, ריבון העולמים. כמו הוא סיפר לנו. איך העיר הזו יכולה להתקיים? אני לא יודע מה מחזיק את העיר.
אני לא יודע מה קורה פה. איך עיר כזו ענקית, אם שם זה ליזה וכל מיני, יש שם, קוראים לזה מגדל אייפל. יעלה ומעל אייפל, כך אותו האוכל. אז, ראה את זה, איך העיר הזו מתקיימת, מי מעמיד אותה? ובסוף עברתי, הגעתי שם ומתכנסת עד גדולה. אני מסתכל, כנסת ענקית, מלא חלונות, איזה יופי, איזה פאר. אבל סגורה מעולה. מסתכל, הציץ מהחלון, ראה שלושה תלמידי חכמים בלב העיר פריז יושבים ולומדים תורה. אז הוא ניסה לפתוח את הדלת, דלת מעולה. הלך מסביב, כי שם יש אנטישמיות. הלך מסביב, מישהו רמז לו שיש מפה דרך. נכנס משם, והם קיבלו אותו, אמרו לו, מאיפה אתה? אמרו להם מירושלים, איך סמכו וזה. אז עכשיו אמר, אני רוצה להצטרף איתכם. היו נותנים שם מסכת כתובות. למד איתם איזה חצי עמוד. אחרי זה, אמרו לו, מה אתה אומר? אומר, תדעו, בגללכם העיר פריז עומדת. אמרו לו, מה הכוון? מה אתה מתכוון? מה בגללם? אמר להם, אני כבר שעתיים מסתובב פה ברחובות, ואני לא מבין מי מחזיק את העיר הזאת. מאיזה זכות הם קיימים? שם ראיתי שלושה תלמידי חכמים בלב היום, בלב העיר, עזבו את כל התינופת ואת כל הגשמיות והחומריות ויושבים ועוסקים פה בתורה, אז אני יודע שאתם מקיימים את העיר. בגללכם העיר מתקיימת. אם לא, אתם לא יתקיים. ויש למעשה זוהר מפורש. הזוהר אומר שאם ראית איזו מדינה משגשגת או ממשלה שהיא מצליחה, בגלל יהודים שיש בקרבה. למה? מה הרעיון? בכל מדינה יש שר למעלה, 70 שרים, 70 אומות. השר עולה למעלה, בסוכות מהקים שפע לכל השנה. הרי אנחנו מקריבים פרים, והולכים ומתמעטים, עד יום שמחת תורה, שאנחנו לא מקריבים כבר. פרים מתחיל ב-14 והולך ופוחת עד שבעה. אז כל שר אומר, תן לי, יש לי כך וכך מיליונים יהודים, הוא אומר, יש לי כך וכך מאות אלפים, הוא אומר, אז לפי מספר היהודים, ככה אומר, זו הסיבה שאמריקה מצליחה. למה? יש שם יהודים, יש שם ישיבות, יש שם בתי כנסת, יש שם מוסדות תורה. אז בזכות מוסדות התורה שנמצאים שם, אז הם מקיימים את אותה עיר, את אותה מדינה. תראה רוסיה מה היה, כל עוד היה שם היהודים, הייתה ברית המועצות, או-הו, מה הייתה, וואו, הקרמלין, ועם כל מה שהיה שם, מי שזוכר, משנת תש"ן. מאז פתחו את השערים, באו לשם היהודים, אומנם גם באו אחרים, לא משנה, אבל היהודים יצאו משם. התרוקנה והתפוררה אולי ל-30 מדינות, רסיסי מדינות. מה קרה? היהודים יצאו משם, רוב היהודים יצאו משם. היום יש שם עדיין ישיבות קצת, יש שם קצת תורה, לא שאין. אבל אז היה כמות מספר של יהודים בין תורת יוסף. אז בזכותם העולם קיים. אז אנחנו צריכים לדעת שבזכות התורה, בזכות היהדות, העולם מתקיים. לכן אדם כמה שיתחזק יותר בעבודת השם, בפרט בימים האלה, ימי החורבן, ימים שבהם אנחנו מתאבלים על החורבן. ורבנו ארי כותב שכל יום בצהריים ברבע לאחד יבכה ויוריד דמעות ויועיל מאוד להשגת התורה. למה מי יודע מה עשינו אנחנו בגלגולים הקודמים בזמן החורבן? עכשיו באנו לכפר. בעזרת השם, על ידי זה שאנחנו מתחזקים יותר, נתחזק עוד יותר, השם יהיה איתכם תמיד, שימלא משעות איתכם לטובה, אתם, אנשיכם, ובניכם וכל אשר לכם, נברך את הרב ואת כל הרבנים שנמצאים בכל עיר ועיר, אשריהם ואשריהם כאן. תדעו, העיר הזאת, אני רק תרשו לי משהו אישי להגיד לכם, אני זוכר לפני 40 שנה, 30 שנה, היינו באים פה, היה הרב יחיא סילואני עליו השלום, היה גר בעיר יהוד, זכר צדיק לברכה.
הגאון גדול, הוא סיפר לי, אני ישבתי אצלו בית כמה פעמים, היה לומד קבלה, היה לומד תורה, היה גאון אדיר, נלחם מלחמת חורמה להציל את יהודי תימן שעלו לארץ, עשה שליטות רעה ומלחמות והכל. והיה, הוא סיפר לי שהוא הציל את הרב מרדכי שעבי. מרדכי שעבי, כמה יצא שמו בכל העולם, הוא היה יתום. ושם היה חוק בתימן, מי שהוא יתום, אז הממשלה לוקחת אותו ועושה אותו גוי, ערבי. הוא ראה אותו יום אחד בבית הכנסת, שאל אותו איפה אומר זה, פרש שהיה יתום, לקח אותו, אימץ אותו לבן. ואחר כך השיא אותו אישה, והבריח אותו לארץ ישראל. זה עוד לפני שקמה המדינה בכמה עשרות שנים. מורבי שעלה לארץ, דף רש צדיה, אז הוא מספר, זה למספרם יוצא 20 וכמה, 24, 25 למספרם. זאת אומרת, לפני 100 שנה, הוא כבר היה, הרב שעבי היה פה, והוא תלמידו של הרב סינואני. והרב סינואני היה קדוש נורא והיום. הוא אמר לי יום אחד, תדע, כשהייתי בתימן, הייתי מתפלל, הייתי מרגיש שהתפילה עולה ישר לשמיים, בלי הפרעה. הוא אומר, פה יש לי מלחמות קשות שהתפילה תעלה. למה? אז בסוף הזכרתי שכך כתב רבי אברהם אזולאי. רבי אברהם אזולאי כותב בספרו, חסד אברהם. הוא אומר, תדע, שהיצר הרע בעצמו נמצא פה. הוא נלחם עם כל אחד ואחד. אבל בחוץ לארץ הוא שולח את השטירים שלו. את המפקדים הזוטרים, כל מיני זה. אבל הוא הרמטכ"ל, הלוחם הגדול, הוא נמצא פה. לכן עיקר המלחמה זה כאן. למה? כי עיקר התורה זה בארץ ישראל. כי מציון תצא תורה, ודבר אדוני לירושלים. בעזרת השם, המאמינים ולא מאמינים. הגאון חידה כותב בהקדמה במחזית ברכה. אומר, תדע שבדור האחרון יהיו צרות קשות נוראות, ויהיו גזרות בעיקר מהצד הרוחני, כמו שאנחנו רואים היום. אומר, למה? כי הסתרה אחרה יודעת שהגיע הזמנה לעקר מהעולם. ואז תעשה כל אשר, אני אומר לכם מה, איך הוא כתב את המילים, אני זוכר. תעשה כל אשר לאל ידה כדי להכניע ולהילחם בתורה הקדושה. ולא יעלה בידה. ובסוף יבוא הקדוש ברוך הוא, ויבער את רוח הטומאה מן הארץ, ואז ישיב שכינתו לציון. נזכה לראות בנחמה בקרוב. החודש הזה שיבוא עלינו לטובה ולברכה, צריך להתפלל על החודש הזה, שיהיה אב לכל המועדות, כמו שהמדרש אומר. ובעזרת השם, נזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן סלע. יש בחוץ ספרים? יש ספרים שצריכים להוציא לאור, מחיר הקרן. בבקשה, סידוש השבת. בעזרת השם. עסקו ואמצו, והשם יגזור עליכם, זה לא טובו. ועוד פעם, אני מברך אתכם אישית, כל אחד ואחד, בבני החיום זונה, והרב יאריך ימים על ממלכתו, ומיץ תורה בכל הארץ יצא כפם, ובקצה תבט מדיהם. בעזרת השם, נזכה לקבל פני משיח במהרה בימינו, אמן.